ותקרי את הנשמה. אבא תחדש אותי לגמרי, ותקרי את הנשמה. השיעור לעילוי נשמת דוד בן איילת. ידיד טוב שלנו שהבן שלו נהרג בתאונת דרכים לפני חודש. חז"ל אומרים דבר ביתו מה טוב, ואחד המשמעויות של זה זה ללמוד מענייני הזמן, כי כל זמן במשך השנה זה יש לו השפעה ומהות רוחנית שונה. אנחנו כמו נוסעים ברכבת בזמן שכל פעם משתנה הנוף, הבחינות הרוחניות. עכשיו שבשלושת השבועות, אז יש את מהות הזמן של שלושת השבועות, ובאמת בספרי המקובלים כתוב שזה לא כל תקופה במשך השנה, באמת כל יום שונה מהיום שלפניו, ואם מפרטים את זה, כל שעה שונה, ועד שמגיעים לכל שינוי בכל רבע שעה. ובאמת יש שינויים יותר קטנים מרבע שעה, אבל בזה כבר אנחנו לא עוסקים. אז הזמן זה מהות של השפעה רוחנית. בשלושת השבועות זה כל העניין של ההתבוננות בחורבן בית המקדש. אז יש בעניין של ההתבוננות, יש התבוננות פנימית, לראות בעצם מה העבודה שלנו, מה אנחנו יכולים לעשות כדי לתקן את עניין החורבן. להיכנס לתוך הנושא, לתוך העניין הזה, אפשר לראות את זה בכמה דרכים, בכמה צדדים. אחד הדרכים זה על פי עניין המקום. נסביר קצת מה הכוונה עניין המקום. כמו שכל זמן זה מהות רוחנית אחרת, גם כל מקום הוא מהות רוחנית אחרת. יש משניות ידועות במסכת כלים, עשר קדושות הן. ארץ ישראל מקודשת מכל הארצות, ערים מוקפות חומה מקודשים משאר הערים, ירושלים מקודשת משאר הערים מוקפות חומה, הר הבית מקודש מכל ירושלים, ואחר כך המשנה נכנסת לתוך סדר בתוך בית המקדש, עזרת ישראל, עזרת הכהנים, ההיכל וקודש הקודשים. והמקום, למעשה כל מקום בפני עצמו הוא מהות רוחנית, ויש בזה הרבה תורה והרבה עמקות בעניין המקום. ובירושלים עצמה הייתה מחולקת באופן כללי שלושה אזורים, אפשר לפרט את זה עוד יותר, אבל בשלושה אזורים עיקריים. אחד זה היה החומות של ירושלים, לאחר מכן היה את העיר ירושלים, ואחר כך את בית המקדש. אז זה שלוש אזורים. עיקר המלחמה, גם בחורבן הבית הראשון וגם בחורבן הבית השני, אנחנו רואים שעיקר המלחמה הייתה על החומות. נזכור שזה לא היה דרך של מלחמה כמו בימינו, כידוע טכנולוגיה אחרת לגמרי, והמלחמה על החומות הייתה מאוד מאוד קשה, בפרט בירושלים היא הייתה מאוד מבוצרת מצד החומות. בבית שני היה שלוש חומות בירושלים, לכן יש את הרחוב שנקרא החומה השלישית, זה על שם של החומה השלישית, הייתה החומה החיצונית ביותר. למעשה הרומאים צרו על ירושלים, המפקד הרומאי בזמן המצור היה אספסיאנוס, אז הם צרו על ירושלים, וזה לא היה כולל את הכל, אבל המצור האחרון היה 3.5 שנים, הם לא הצליחו לפרוץ את חומות ירושלים במשך 3.5 שנים. ברגע שהם פרצו את חומות ירושלים, המלחמה בתוך העיר הייתה 3 שבועות. זה השלושה שבועות שאנחנו נמצאים, מי' ז' בתמוז עד 9 באב. ב9 באב כבר החריבו את בית המקדש. אז נשים לב שהמלחמה על החומות, ואנחנו אומרים, זה רק המלחמה האחרונה, קדמו לזה עוד הרבה מלחמות, אבל המלחמה האחרונה הייתה 3.5 שנים של מצור על ירושלים. בתוך העיר זה היה 3 שבועות, חורבן בית המקדש זה היה יום אחד.
הנקודה הזאת היא מלמדת אותנו על בחינות רוחניות של העבודה. וכמו שהזכרנו בעבר כמה וכמה פעמים, שלמה המלך אומר בקהלת, את העולם נתן בליבם. צריך לדעת, כל מה שקורה בכל מאורעות העולם, הכל קורה בתוך הלב שלנו. יש, כמובן שתמיד אנחנו צריכים ללמוד את ההקשר בין מה שקורה בעולם, בזמן, במקום, במה שקורה בתוכנו. לכן, כמו שהעיר מחולקת והמלחמה הייתה מחולקת לשלושה אזורים, כך גם לנו יש שלוש עבודות. יש עבודה בתוכנו שהיא כנגד החומות, יש עבודה שהיא כנגד העיר, ויש עבודה שהיא כנגד בית המקדש, ובית המקדש העיקר זה קודש הקודשים. נתחיל לראות קצת את מה העבודה שלנו כנגד השלושה הבחינות האלה. כמו שאמר, ראינו שהעבודה הקשה ביותר זה בעצם, והעיקר שהכל תלוי בו, זה העניין של החומות, החומות של ירושלים. רבנו הרי כותב, ויש רבי צדוק הכהן מלובלין, הוא מעריך בנקודה הזאת מה זה העבודה הרוחנית שהיא כנגד החומות. עכשיו אנחנו מבקשים, תבנה חומות ירושלים, ואחר כך, אחרי שיבנו חומות ירושלים, יגיע שלב שלא צריך חומות, ולא יהיה לירושלים חומות. ירושלים תהיה פרוזה, בכוונה תהיה עיר בלי חומות. רבנו הרי מסביר יסוד מאוד מאוד עמוק. כמו שיש לירושלים חומות, ואנחנו מבקשים על זה בתפילה, תבנה חומות ירושלים, כך יש חומות בתוך האדם עצמו. ויש לנו עבודה לבנות את החומות הפנימיים, את מה שכנגד החומות של ירושלים, חומות פנימיים. החומות הפנימיים הם נקראים מידת היסוד. מידת היסוד למעשה זה החומה ששומרת אותנו מפני היצר הרע. לכן היא מבדילה בין פנים העיר וחיצוניות העיר. המקום של האויבים זה מחוץ לעיר. המקום של הקדושה זה בעצם פנימיות העיר. לכן גם יש הלכות מאוד מאוד, מאוד חמורות לגבי העניין הזה. לדוגמה, יש הרבה סוגי קורבנות, כגון קורבן שלמים, שמותר לאכול אותו בכל העיר. אדם אוכל קורבן שלמים בפנים החומות, הוא עושה מצווה מאוד גדולה. אבל ברגע שהוא אוכל את זה מחוץ לעיר, הוא עובר עבירה מאוד גדולה. אדם שוחט קורבן מחוץ לחומות העיר, זה נקרא שחוטי חוץ. או אוכל, או שוחט, זה עבירה מאוד חמורה. אם אדם חושב רק, הכהן ששוחט את הקורבן, אומר, הרי אני שוחט אותו על מנת שיאכלו אותו מחוץ לעיר, הקורבן פסול מכל וכל. אסור לאכול את הקורבן, אסור להעלות אותו על המזבח, את הקורבן הזה. אנחנו רואים שכמה עניין חשוב זה העניין של החומות. הם היו מגדירים, החומות היו מגדירים בעצם את הגבול, מה שנקרא פנימיות העיר וחיצוניות העיר. כנגד זה, אומר רבנו הרי הקדוש, כנגד זה בנפש העבודה זה נקרא עבודה של תיקון היסוד. מה זה בעצם העבודה של תיקון היסוד? ונראה מה הקשר לעניין של חומות. מה זה העבודה של... בדרך כלל בכל הספרים הקדושים שכתוב על עניין של היסוד, אז כתוב שהיסוד זה על כל ענייני הקדושה. כל מה שקשור לענייני הקדושה, אנחנו רואים שתמיד זה העניין של העניין של תיקון היסוד. אבל יש לזה גם כן איזושהי הבנה פנימית. מה העבודה הזאת של הקדושה? בתוך כולנו מעורבב יצר הגדול. זה הרמח"ל כותב בספר אדיר במרום, שמחטא אדם הראשון כל הנשמות באות לעולם הזה עם הרבה הרבה יצרה, אם זה במידות, אם זה בתאוות, אם זה בספקות באמונה. זה שלוש בחינות שהיצר הרע כל הזמן עובד איתנו, היצר הרע. אחד הדברים שהיצר הרע רוצה זה נקרא לפרוץ גדרות. זאת אומרת שבתוך הנפש שלנו צריך להיות גדרות, הם החומות של ירושלים, והיצר הרע עבודתו זה לפרוץ בתוכנו את הגדרות. לדוגמה, מישהו עכשיו התנהג כלפינו בצורה לא... על כל פעם ככה אנחנו מבינים, לא כיבד אותנו לפי איך שהוא צריך לכבד אותנו. דיבר אלינו לא יפה, פגע בנו, אולי ביזה אותנו וכן הלאה. ואז באופן טבעי, אצל כולנו מתעורר הדמים, הכעס מתעורר מדד הכעס. עכשיו, מה העבודה של היצר הרע? לפרוץ את החומות. זאת אומרת, עכשיו זה תלוי איפה האדם גדל, מה התוואים שלו, עד כמה יש לו שורש בגבורות. התגובה המתונה ביותר זה קודם כל לענות לו. מה זאת אומרת? איך דיברת עליי בצורה כזאת? קודם כל זה להעמיד אותו על מקומו, כמו שאומרים. זה חייבים להעמיד אותו על מקומו. שלב ב', זה שלב א'. שלב ב', יש עניין של תגובות פיזיות. אפשר להרביץ לו.
יכול להיות. יש כאלה שנוקטים בשיטות יותר חריפות, מטען חבלה, יריות וכן הלאה. אז מה זה בעצם? מה האמת? מישהו פגע בנו, מה האמת? תורה ו' בליקוטי מוהר"ן. כולנו מכירים את תורה ו' בליקוטי מוהר"ן, ברוך השם. זכינו להכיר את התורה הזאת. עיקר התשובה, ישמע בזיונו ידום וישתוק. יותר פנימיות זה גם לקבל את זה באהבה, לקבל את זה בשמחה, לדעת שזה טובה נצחית נעשית לנו על ידי זה. מה הסיבה, מה הסיבה שמן הסתם כבר כל אחד מאיתנו שמע כמה וכמה פעמים תורה ו', את ההצעה של תורה ו', עיקר התשובה, ישמע בזיונו ידום וישתוק. בספרים הקדושים כתוב, הרבנו הרי אומר שבדורות האחרונים אי אפשר להתענות. קשה לנו מאוד העניין של תעניות, סיגופים. אז הוא אמר, הקדוש ברוך הוא שלנו דרך תשובה, רק תשתוק על הבזיונות. זה כולל את כל הסיגופים, את כל... כמה פעמים שמענו את זה וראינו את זה, והרבה פעמים אנחנו רואים, בשעת ניסיון, היום בדור שלנו, על כל שיש בזיונות, אם אדם שותק פעם אחת, אז צריך לפרסם את זה. מי שיודע על בן אדם כזה, הוא צריך לפרסם את זה. בשביל מה לפרסם את זה? שנדע להביא לו פדיון. אדם ששותק היום על כל שש ביזיונות פעם אחת, בדור שלנו צריך להביא לו פדיון על הנקודה הזאת. עכשיו, למה אנחנו לא שותקים? אם אנחנו יודעים, אם אנחנו יודעים שזה ההצעה האמיתית, למה אנחנו באמת לא שותקים? דוגמה נוספת, בכיוון אחר. זה לא חסידות לשמור עיניים. יש כאלה שאומרים שזה מילי דה חסידות, זה דאורייתא, אנחנו אומרים את זה כל יום, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, ואנחנו גם את זה יודעים. ולמה שאנחנו הולכים ברחוב אנחנו רוצים לשמור את העיניים, וכמה פעמים העיניים איזה כוח נעלם פתאום מרים לנו את הראש, אז אנחנו רוצים את העיניים, בא עוד תוספת לכוח, פותח לנו את העיניים. כאילו, כביכול, האדם רואה, אני רוצה לעשות את הדברים האלה, אבל הרבה פעמים אני לא יכול לעשות את זה. לא יכול לא לכעוס, לא יכול זה, לא להקפיד, וכן הלאה. זה מלווה אותנו. אם נתבונן בתוכנו, למה אנחנו באמת לא מקיימים כפשוטו את מה שאנחנו יודעים, ומן הסתם גם רוצים לקיים. אנחנו גם רוצים לקיים את זה, למה זה לא? אנחנו רואים שאין בנפש שלנו כוח שנקרא כוח ההתאפקות. כשמישהו מרגיז אותנו, אנחנו לא יכולים להתאפק מלענות לו. על כל כמה פעמים מצליחים, על כמה פעמים אנחנו לא מצליחים. ואותו דבר בשמירת עיניים או בפחדים, וכל מיני דברים שעוברים בתוכנו, אנחנו לא מצליחים להתגבר על ההצפה הזאת של התחושות, של הרצונות, של התגובות. הסיבה היא, זה נקרא כוח ההתאפקות. לאדם צריך, אדם רוצה עכשיו לכעוס, הוא מתאפק, הוא לא כועס. אדם רוצה להסתכל, הוא מתגבר על עצמו. אם אנחנו נשים לב שאחד הדברים שמאוד מאוד יש לנו עבודה בזה, זה העבודה שנקראת העבודה על כוח ההתאפקות. הפנימיות של היסוד, של מידת היסוד, זה למעשה זה העבודה על כוח ההתאפקות. וככל שאנחנו זוכים לבנות בתוכנו את הכוח הזה של ההתאפקות, וצריך לדעת שזה במשל מהגשמיות, אדם רוצה עכשיו להיות, שיהיה לו שרירים, והוא רוצה להיות חזק במשקולות. יש כאלה אנשים שיש להם אידיאל, שיהיה להם ידיים שריריות והם יוכלו להרים משקולות. עכשיו הוא בא למכון כושר, למכון כזה שלומדים את זה, את האדם הזה, והוא אומר, אני רוצה להגיע למצב שאני יכול להרים את המשקל הכי כבד בארץ ישראל. מתחיל מארץ ישראל, אחר כך יתפשט לעולם. קודם כל בארץ ישראל, הוא שואל את הבעל המכון, כמה אלוף הארץ מרים? הוא אומר לו, 150 קילו. הוא אומר, טוב, אז אני רוצה להרים 160 קילו. הוא אומר לו, בסדר, בוא תתחיל להתאמן. כמה הוא ייתן לו עכשיו? בחודש הראשון, כמה הוא ייתן לו? 10 קילו. הוא אומר, תרים 30 פעם, כל יום 10 קילו. אם הוא יתחיל מ-30 קילו, מה יקרה? לא, או שיקרה לו השריר, או שיפגע, והוא יעזוב את הכל. תתחיל בהדרגתיות, לאט לאט תבנה את הכוח. אחרי חודש נעבור ל-15 קילו. אחרי עוד חודש נעלה ל-20 קילו. תרגיל את השריר, תרגיל את הגוף שלך למאמץ הזה. למעשה, כך זה גם בנפש. גם בנפש נבנים כוחות ממש באותה הבחינה במשל הגשמי. העבודה שלנו
וזה למעשה הפנימיות של הנקודה של תיקון היסוד, זה לפתח בתוכנו כוח של התאפקות. ואיך עובדים על זה? איך עובדים על הכוח הזה? אז רבנו ארי כותב, ככל שאדם יש לו יותר תיקון היסוד, וכמו שאמרנו, הפנימיות של תיקון היסוד זה בעצם הכוח של התאפק. בשלמות, בשלמות של כוח ההתאפקות, זה שאדם מגיע לשלמות שהוא שולט על עצמו. הוא שולט על ליבו, על רצונותיו, על נטיותיו, הוא שולט בשלמות. זאת אומרת, ברגע שהוא אומר, אני לא כועס, אז הוא לא כועס. אז יש אחר כך עוד עבודה פנימית לעקור את זה גם מתוך הלב עצמו. אבל קודם כל, לא להוציא את זה החוצה. אם אדם מחליט, אדם אומר, מה זה שלמות כוח ההתאפקות, למשל בשמירת עיניים, הוא לא מסתכל על שום דבר. לא על 10 פעמים הוא מוריד פעמיים את העיניים, אלא הוא שומר את העיניים. למעשה, אם נתבונן מאיפה זה צומח, זה צומח מכוח ההתאפקות. רבנו ארי אומר דבר נפלא, אומר, ככל, זה תיקון היסוד, זה נקרא תיקון היסוד בכלליות ובפנימיות. ככל שאדם יש לו יותר כוח התאפקות, אז למעשה הוא בונה חומות סביבו, אין רשות ליצר הרע להטריד אותו. זה ממש כמו שהיה, כמו שזה היה בירושלים. שהיה חומות מבוצרים, אז היה למעשה, זה נבנה בגלל הקדושה של הדורות האלה. והבעיה של הדורות האלה, זה לא התחיל מהחומות. בסוף נרסו החומות בגלל הבעיה יותר פנימית. אבל החומות, הן היו מאוד מאוד מבוצרות, מאוד חזקות. לא רק זה, אלא ככל שהאדם בונה בתוכו את החומה הפנימית, שזה, כמו שאמרנו, זה תיקון היסוד, זה כוח ההתאפקות, האדם מגלה בתוכו כוחות נפש מאוד מאוד גדולים. צריך לדעת, אף אחד בבריאה אין לו עוצמות של האדם היהודי. זה מה שהגמרא אומרת, ישראל עזים שבאומות. בישראל, כל יהודי מצד עצמו, יש לו את הגבורות הכי גדולות. אף אחד לא יכול להתעסק עם האדם היהודי. היום בדור שלנו אנחנו כמעט לא מכירים את זה. אנחנו מרגישים הכי חלשים בעולם. כל רוח מטלטלת, מטלטלת אותנו. מה הסיבה שאנחנו כל כך חלשים? בגלל החומות, שאין לנו חומות. אין כוח התאפקות. אם נסתכל על היסוד הזה, אנחנו נראה שנושא שכל התרבות המערבית, שזה מלבוש, מלבוש של הסמך מהם, התרבות המערבית, זה הכל בדיוק הפוך לכוח ההתאפקות. זה לא להתאפק. וכל הפעולה של המדיה, שבוודאי שהמדיה זה הלבשה לא פשוטה של היצר, לשים לב, הם לא מתחילים עם האדם, תעשה עבירות וכן הלאה, אלא קודם כל להרגיל, את האדם. ברגע שאתה רוצה משהו, בהתחלה הם רואים, זה לא פוגע בזולת, לא משנה, אבל ברגע שאתה רוצה משהו, מיד תחפש את הדרכים כמה יותר מהר, כמה שיותר מהר אתה מקבל את הדבר הזה. כלומר, לא להתעכב. היום כל הדור זה היפראקטיבים לקבל, בקבלה. אם אתה רוצה לאכול משהו, הסעודה צריכה להיות כמה שיותר מהר. הכי טעימה וכמה שיותר מהר. אתמול דיברתי עם מישהו, אז סיפרתי לו שהייתי צעיר, אז ההורים שלי הזמינו טלפון. אני אומר טלפון ולא פלאפון. פלאפון, גם במדע הבדיוני עוד לא סיפרו על פלאפונים. הייתי אוהב לקרוא קצת סיפורים של מדע בדיוני, אף פעם לא היה שם המושג של פלאפון. זאת אומרת, במחשבה של הסופרים של המדע הבדיוני עוד לא היה את המושג פלאפון. אני יודע, לפני 40 שנה ומעלה. לא היה מלא מושג של פלאפון. אז מה היה הקדמה טכנולוגית מאוד מאוד זה? טלפון. טלפון בזק של אלחוטי. אז ההורים שלי הזמינו טלפון. כמה שנים, כמה זמן חיכו לטלפון? אנחנו חיכינו 7 שנים לטלפון. עד שקיבלנו את הטלפון, זה הזמנת הפלאפון, עכשיו, 2023, קיבלנו את זה, והיו מקבלים את זה עוד 7 שנים. ידעו שזה הזמן ההמתנה להתחברות לטלפון. אמרתי לו, אותו יהודי שדיברתי איתו אתמול, אמרתי לו, היום מישהו נכנס לאחד החברות הסלולריות, מלוי, סלקום, לא משנה, הוא מזמין קו. מה יקרה בחברה אם עברו 2.5 דקות והוא עוד לא מחובר לקו? פשוט הופך את השולחן. או שיש לו את כל הטענות שבעולם.
איך התאתם, שיקרתם, רימתם, אמרתם, תוך 2.5 דקות כבר, הכל מחובר. 2.5 דקות זה הרבה זמן. מיד האדם, עכשיו, האדם לא מקבל את מה שהוא רוצה במהירות ובמיידיות, אז הוא מרגיש כוחות עצבים פליביים, מציפים אותו חוסר מנוחה. אם תלוי עכשיו זה באישיות של האדם, או שזה רטלין, הוא לוקח רטלין, קלונקס, לא משנה, זה משהו להרגעה, הוא לוקח. למה? אי אפשר להמתין, זה, הכל צריך להיות מיידי. אם נתבונן בפנימיות, עכשיו, התרבות, הטכנולוגיה, בעצם עושה לנו כפייה, אם אפשר לקרוא לזה כפייה דתית, שלא יהיה לנו רגע אחד של שלווה ושל מתינות, הכל לקבל כמה שיותר מהר. אם נתבונן, מה זה גורם בעצם? איך זה פועל בתוכנו? או זה לשבור את חומות ירושלים שבתוכנו, לשבור את כוח ההתאפקות. אין התאפקות, אין כזה דבר להתאפק. כמה שיותר מהר. אז ראה, לפני בערך 3 שנים, הגעתי, הייתי פה בדרך לשיעור פה, היה פה שלט ענק, לא משהו רחוק מפה. כמו השלטים החוצות, אבל הענקיים. איזה חברת מחשבים מבטיחה גלישה מהירה. תוך 3.5 שניות אתה מגיע לכל מקום שאתה רק רוצה. הגלישה מהירה, מה זה הגלישה מהירה? מיד להגיע, אני רוצה משהו, אם לא נותנים לי זה מיד ועכשיו, אז בעצם זה איזשהו בחינה של פגם בבריאה, משהו בצינורות השפע פגום, מקולקל, אם אני לא מקבל את זה מיד. בעצם אנחנו לא שמים לב, מחנכים אותנו לשבור בתוכנו את כוח ההתאפקות. ברגע שהכוחות ההתאפקות בתוכנו נשברים, אז אומר הרבי צדוק ורבנו ארי כותבים, האדם מאבד את כל כוחות הנפש שלו. כל הכוחות של הנפש של האדם זה כמה שיש לו חומות. ושיש לו חומות, שיש לו כוח התאפקות, ממילא פתאום מתגלה בתוך האדם. כל הכוחות, כל הגבורות מתגלים ממילא בתוך האדם. לכן רואים, זה היה גם בבית ראשון, אבל היה יותר ניכר, הבחינה הזאת, בתקופת בית השני. החשמונאים היו באמצע תקופת בית המקדש השני. בית המקדש השני היה 420 שנה, הם, המלחמות של החשמונאים היו 210-220 שנה אחרי בניין הבית השני. מתקופתם עד החורבן, הגבורה שהייתה, במה שקראו לזה, הבחורים של ירושלים. בהתחלה זה היה חשמונאים, אחר כך זה עבר למושג של בחורים, אחר כך זה עבר למושג של בריונים, ואחר כך רוצחים. ואתה נראה את התהליך הזה, זה היה תהליך מביל, מה שקרה, אבל הגבורה שהייתה, זה הייתה גבורה שכל, אף אחד בעולם לא העיז להתעסק עם זה, איתם. זה הייתה גבורה לא אנושית. בזמן החשמונאים, במשך קרוב ל-100 שנה, פחות אפילו ל-100 שנה, הכל היה בקדושה. לכן, החשמונאים, ממצב של עם, בהתחלה, עם ישראל לא התעסק בכלל עם מלחמות, עד שהיוונים הכריחו אותה, עוררו את הנקודה של החשמונאים. ברגע שהחשמונאים, בדור השני של החשמונאים, הם כבר שלטו על כל האזור. אי אפשר היה להילחם עם עם ישראל. הגבורה הייתה כל כך עוצמתית, שהספסיאנוס, זה כבר היה בסוף בית שני, שהוא צר על ירושלים ב3.5 שנים, מה עשו לבחורים מירושלים? הם היו מטפסים על החומה, יורדים בחבלים, 10 בחורים, רצים למחנה הרומאי, לפני שהם הורגים 2,000 רומאים, הם לא היו חוזרים לזה, לא היו חוזרים לירושלים. להרוג פחות, 10 הורגים פחות מ-2,000, זה היה בושה, הם לא יכולים לחזור לירושלים. לא היה להם פנים להסתובב בירושלים. מתים, לא מתים, זה לא משנה להם. הולכים ונלחמים. ובאמת הרומאים התייאשו מלחם על ירושלים. אספסיאנוס התייאש. בשלב מסוים הוא אמר, אי אפשר לכבוש אותם. אי אפשר ללחם עם כאלה מטורפים. הם היו פשוט לוקחים חרב, רצים לתוך המחנה של הרומאים, הורגים עשרות אם לא מאות, כל אחד, וחוזרים לירושלים. נהרגים גם, חלק נהרגים, נפצעים, אבל הרוב חוזרים. הייתה שם גבורה לא רגילה. אספסיאנוס לקח את הצבא הרומאי, שהיו מאות אלפים, ועזב את ירושלים. הוא התחיל ללכת לכיוון קיסריה, שם היה מרכז הרומאי. הוא התחיל ללכת לכיוון קיסריה. לפני שהוא הגיע לקיסריה, אמרו לו שהבחורים, הבריונים בירושלים, נלחמים אחד עם השני. אז שמע את זה, אז הוא חזר בחזרה. הוא חזר בחזרה, אז הוא אמר, אם הם נלחמים אחד עם השני, אז אנחנו יכולים ללחם איתם.
אם אין אחדות בעם ישראל, אז אנחנו יכולים ללחם איתם. אז הנקודה הזאת, מאיפה הייתה להם גבורה כזאת שהם לא ראו שום דבר? זה היה בגלל כוח ההתאפקות. שם הייתה בעיה אחרת. הסיבה של כל מה שקרה, החורבן, זה היה מסיבה אחרת. אבל בנקודה הזאת של כוח ההתאפקות, הם היו מאוד מאוד חזקים, מאוד עוצמתיים, הדורות האלה. אז זה הבחינה, זה נקרא בניין החומות. והיום, כל החולשות שכולם מרגישים, כולם רגישים מאוד, חלשים מאוד, חרדות, עצויות, דיכאונות, הקפדות, כזה כמו גל סוער שעובר על העולם, בנשמות, הסיבה כי אין חומות. כי אין כוח של התאפקות, ואנחנו לא יודעים שבעצם כל התרבות המערבית מחנכת אותנו בשטיפה מוחית. אומרים שיש כפייה דתית, יש כפייה של הסמך מם הזה עלינו, לא כפייה דתית, יש כפייה בדיוק של הסמך מם. זה הכל מותר לך, מותר לך, מותר לך. זאת אומרת, ברגע שבן אדם בא ומדבר, רוצה לדבר על גבולות, אני לא מדבר כבר גבולות דתיים, זה ממש עבירה. הסמך מם צועק היום. כל הצעקות על הדת, על התורה, על הדתיים, על החרדים, זה הכל כי מייזים לדבר על גבולות, על גדרות. הסמך מם פה הכניס, זה דרך אמריקה, דרך התרבות המערבית, אין שום גבולות. אתה רוצה משהו, אם בדרך אתה לא הורג את השני, אז מותר לך הכל. וכל עוד אתה לא פוגע בשני, הכל מותר לך. וזה נקרא עבירה לדבר על עניין של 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 של, של גבולות, של התאפקות. אבל באמת אנחנו צריכים לדעת שזה בדיוק הפוך. ככל שאדם בונה את זה, ככה הוא בונה את עצמו, את הנפש שלו ואת הכוחות הנפש שלו. זה ברגע שאין גבולות, אז האויבים הפרטיים של כל אחד מאיתנו, כנגד רומאים, כנגד היוונים. מה זה האויבים הפרטיים? זה עולם הדמיון. עכשיו, עולם הדמיון זה עולם מאוד מאוד לא פשוט, עולם הדמיון. שהעולם הדמיון, האדם לא יודע שהוא עכשיו בדמיון. הוא בטוח בזה, הוא רואה מישהו שלא חייך היום בבוקר. מה זה, אני אתן דוגמה לעולם הדמיון. הוא רואה מישהו שהוא מכיר בעבודה, בלימודים, הוא לא חייך בבוקר. עכשיו, למה הוא לא חייך בבוקר? מי יודע מה עבר, איזה בוקר עבר עליו? מי יודע, אולי זרקו עליו עגבניות בבית? מי יודע מה שעשו לו? עכשיו, הוא רואה שהוא לא מחייך. מה זה עולם הדמיון? עולם השכל אומר, אולי כנראה עובר עליו משהו, אולי אני אשאל אותו, אולי אני אחזק אותו, אולי אני אחייך אליו, אולי אני יעודד אותו. עולם הדמיון אומר, הוא שונא אותי. בגלל זה למה הבעת פנים שלו הייתה אליי כזאת? כי הוא שונא אותי. עכשיו, למה הוא שונא אותי? כי יש לו מידות לא טובות מושחתות, אני מכיר אותו מגיל צעיר, הוא אדם בעייתי. אז הוא עכשיו, זה היה בשמונה בבוקר, עד 9, יש פה כבר הפקה של הוליווד, סרט שלם. למה הוא לא חייך, הוא שונא אותי, וזה קשור לילדות שלו, הוא אדם מושחת בילדות שלו. פתאום האדם כבר ב-9, הוא כבר לא יודע למה, הוא כולו בעצבים ובהקפדות. זה הכל נקרא עמדמה, זה מה שרבנו אומר, אומר, עכשיו ראוי לקרוא לעץ הרע בשם חדש, עמדמה, זה דמיון שעובר בתוכנו, ואנחנו בכלל אפילו לא, כשהאדם נמצא בתוך הדמיון הזה, הוא בטוח שזה הדבר הכי אמיתי והכי מציאותי שיש בעולם, הדבר הזה. זה האויבים, העגלים. אם נשים לב, לא סתם קוראים לזה מדיה, הכל זה מזה, זה הכל נכנס בתוך המושגים של הלשון, הכל בחינה של השגחה אלוקית. מדיה זה ממלכת המדמה. וככה היא נקראת, המדיה. ממלכת המדמה זה לשדר לנו כל הזמן דמיונות, על הבחינה הזאת. העבודה שלנו כנגד כל זה, זה לעבוד על נקודת הכוח ההתאפקות. עכשיו, איך עובדים על זה? איך עובדים על התאפקות? אם אדם ייקח עבודה יותר ממידותיו, אין סיכוי בעולם, הוא לא יצליח בזה. מה צריך לעשות? צריך להתחיל להתרגל קצת לעבוד על ההתאפקות. דוגמה, באיזה דבר? אחד הדברים שאנחנו נתקלים בהרבה במשך היום זה העניין של אכילה. או בחינה של התאפקות באוכל. אדם עכשיו, זהו, הוא עכשיו הוא בא לאכול, מרק, טפחי אדמה, לא משנה, שניצל. מה שהוא רוצה לאכול כבר נמצא בכפית. זה כבר נמצא בכפית או במזלג, זה כבר פה. חכה 20 שניות. 20 שניות תחכה.
קודם כל האדם יראה איזה עצבים הוא מקבל רק מלחשוב שהוא צריך לחכות 20 שניות. זה חכה 20 שניות ואחר כך תאכל. אם אתה יכול עוד פעם אחד במשך הסעודה, עוד איזה 5 דקות, 10 דקות אחרי 3 שליצלים לחכות עוד פעם 20 שניות. עכשיו, אחד הדברים שרבנו אמר מאז זה גם כן טוב גם על התאפקות מועטת. למה? מכיוון שברגע שאדם מתחיל קצת להתאפק, בהתחלה זה צריך פשוט להרגיל את עצמנו, כשאדם מתחיל קצת להתאפק, הוא מתחיל בעצם לעבוד על ה... כמו במשקולות. הוא לא יכול להתחיל עכשיו ב-50 קילו, הוא חייב להתחיל ב-10 קילו. אז צריך להתחיל בקצת, להרגיל את עצמנו להתאפק. אתה רואה, עכשיו מישהו דיבר איתך ואתה חייב לענות לו. יכול להיות שזה גם אמת אלוקית שאתה חייב לענות לו. אולי זה בחיית התנוצצות מעולם האצילות שאתה חייב לענות לו. חכה 15 שניות ותענה לו. בכל דבר, בבחינה הזאת שאנחנו מאוד רוצים משהו, קצת להתאפק בדבר הזה. לאט לאט להרגיל את עצמנו בנקודה הזאת, זה, אז הכוח הזה מתחיל להיבנות בתוכנו. בדרך שאדם רוצה ללכת, מוליכים אותו. פעם סיפרנו, לפני הרבה שנים הייתי בשיעור של האדמו"ר מפוריסוב, אז הוא דיבר על העניין של תאוות אכילה וכמה זה עניין גדול לזכות לזה. אז אמרו, מישהו שאל אותו שם, אמר לו, כבוד הרב, איך אפשר לעבוד על תאוות אכילה? אני, שאני רואה צלחת, אני קצת רעב, אני לא רואה שום דבר, אני לא זה. אין שום מוכין, אין שום מחשבה, זה רק פשוט ערב פסח צריך להשאיר את הצלחת נקייה בלי, זה, בלי חמץ כלשהו. שם אני נצא. אז האדמו"ר אמר, לעבוד על תאוות אכילה זה אחד הדברים הכי קלים. מאוד קל לעבוד על תאוות אכילה. אז אותו אברך ששאל אותו, אמר לו, הסתכל עליי בתימהון, מה קל לעבוד על זה? אמר, כן, בין ביס לביס, תעזוב את היד. זה הכל. הכל פעם שאתה לוקח ביס, עם המזלג, עם הכפית, לא משנה, לפני זה, רק לרגע, לשנייה, תעזוב את היד לשנייה, ותתפוס ותמשיך לאכול. בביס הבא עוד פעם, תעזוב את היד, תעשה את זה כבר. אז אמר, אמרו לו, מה, כבוד הרב, זה כל כך קל, ככה אנחנו נצא מתאוות אכילה? אמר, כן, ככה נצא מתאוות אכילה. שבוע, עבר שבוע, שחזר שיעור שהיה אחרי שבוע, אז אחד האברכים אמר, כבוד הרב, לא ידענו שבמזלג יש דבק נסתר שמדביק את היד למזלג, אי אפשר לעזוב את המזלג. תנסו ותראו את זה. 3 פעמים, 4 פעמים ראשונות, זה הולך. פעם רביעית, אדם רוצה לעזוב את היד והמזלג, הוא לא מצליח בשום פנים ואופן. משהו פילי, הדבר הזה. זה מגלה את בעצם מה יש בתוכנו. על כל פנים, לסיכום, העניין של העבודה של החומות זה בעצם העבודה של כוח ההתאפקות, וככל ש... ותמיד צריך לזכור, אם נזכה לעבוד על הנקודה הזאת של הכוח של ההתאפקות, בעצם ממילא התגלו בתוך האדם כוחות. זה הגבורות האלה שהיה על הבחורים, זה הכל זה בעצם היה בגלל שהיה בדורות ההם, זה היה בטבעיות העולם. היה הבחינה של ההתאפקות. זה העבודה של החומות. העבודה של העיר זה עבודה אחרת לגמרי במהותה. למעשה, בעיר חיים ביחד. וזה כל העבודה של בן אדם לחברו. על זה חז"ל אומרים שלא חרב הבית אלא על שנאת חינם. לכן הבעיה לא הייתה בחומות, הבעיה התחילה בעצם מהבית, מהעיר. מהעבודה של העיר, של הבן אדם לחברו. זה כשמסתכלים בספרים, יש מדרשים, מדרשי חז"ל, יש גמרא בגיטין, בסנהדרין, מדרש רבה, מגילת איכה, ויש את הספר יוסיפון, הספר יוסיפון הראשונים ציינו שמביאים ממנו. הספר יוסיפון נקרא ספר מאוד נאמן ומדויק. למעשה זה גם, מי שכתב את הספר יוסיפון היה אחד הכהנים, קראו לו יוסף בן מתתיהו. הוא היה גיבור גדול, הוא היה מפקד אזור הצפון והוא נפל בשבי אצל הרומאים, ואז הם מאוד כיבדו אותו, הרומאים מאוד כיבדו אותו בגלל הגבורה, בגלל החוכמה שלו, והוא בעצם היה, הוא היה במחנה הרומאי כל המלחמות במשך כמה שנים הוא היה שם, ותוך כדי זה הוא כתב את כל המאורעות, לכן המאורעות הם מדויקים, זה ממש יומן חי של כל המלחמות.
והוא כותב שם דברים נוראים מה שקרה בירושלים. היו, כשהתחילו המלחמות, והתחילו, עוד לפני שהיה מצור, כבר התחילה הידיעה שאנחנו הולכים למלחמה גדולה עם הרומאים, הגיעו בחורים לירושלים. עכשיו, הבחורים הגיעו לירושלים במטרה ובמסירות נפש, למסור את הנפש על בית המקדש, ירושלים ועם ישראל. הם באו מהנקודה הזאת. תוך כדי הזמן קרה תהליך נורא והיום אצלהם, לאט לאט הם הפכו להיות בריונים ואחר כך רוצחים, רוצחים שאי אפשר לתאר איזה רמה שהם הגיעו. הוא כותב שם בספר יוסיפון, בשנים של האחרונות של המלחמה, הם הרגו, והם כולם היו יהודים, והם באו לירושלים בשביל עם ישראל, בשביל לשמור על... הם הרגו למעלה ממיליון יהודים בירושלים עצמה. היהודים הרגו יהודים למעלה ממיליון. זה ממש היקפים של שואה. בשנה, שנתיים האחרונות של שלפני החורבן, זה כבר היה... פשוט היו עושים טבח. ואין, סקנים, תינוקות, ילדים, חכמים, צדיקים, לא ראו כבר שום דבר. פשוט היו כבר רוצחים לגמרי. איך קרה כזה תהליך? איך קרה כזה תהליך נורא? יש יותר מ-60 ריבו, יש ילדים, יוסף לא עכשיו, יש מבוגרים, זקנים. לא עכשיו, יוסף. אז איך קרה כזה תהליך שהם הגיעו למצב כזה של שפל, שהפכו להיות בעצם מתוך נקודת מוצא, באו למסור את הנפש לעם ישראל, על ירושלים, בית המקדש, הפכו להיות רוצחים ברמה כזאת. הם כבר לא ראו שום דבר בזה. כבר לא, הם הרגו גם הרבה צדיקים ותלמידי חכמים זה, בירושלים. היה שלוש נקודות שלמעשה, זה השלוש נקודות שבעצם שומרים את האדם לא להפוך מבחור שרוצה למסור את הנפש על עם ישראל לרוצח. שלוש נקודות שהכל תלוי בהם. הנקודה הראשונה זה לדעת שיש ספר, לא כל כך ידוע, אפילו יש דעה שלא ללמוד אותו בדור שלנו, אבל לא מקבלים את זה, זה לא להלכה. ספר שנקרא חפץ חיים, הלכות לשון הרע. יש כאלה שאומרים לא ללמוד את הספר חפץ חיים. לא יודע, בסדר, יכול להיות שיש להם סיבות, נימוקים, אבל אין למעשה, ככה אמרו לי, שיש כאלה שסוברים שאין עניין להקפיד על הלכות לשון הרע בדור שלנו. בדור האחרון זה לא תקף, העניין של יכול לשון הרע. זאת אומרת, לדבר בגנות השני, זה לא כל כך בעיה. גם רואים שזה לא יוצא, אנחנו, הנה כמה שיחות היו, והעולם לא התמוטט בגלל זה. אז זה לדעת שזה אחד השורשים הכי הרסניים בעם ישראל, הנקודה של לשון הרע. למעשה, הלכה למעשה צריך לדעת, צריך לכתחילה, אני לא מדבר בכלל בגנות של אף יהודי. לא לדבר בגנות של יהודי לכתחילה. נכון, יש מצבים שאדם כן צריך לדבר. אז לברר, אם אתה מגיע למצב שאתה חושב שיכול להיות, תברר את ההלכה. מי שיכול ללמוד את זה מראש, אדרבה. מי שלא, אז שיברר עם חבר, עם רב, לא משנה. האם מותר לי במקרה הזה לדבר לשון הרע? כי נכון שיש מצבים שחייבים להגיד דבר בגנות השני. למשל, יודעים שרובן הולך לעשות עסקה עם שמעון, אבל אדם יודע בוודאות שמעון, מי שעושה איתו עסקה, מסתבך. צריך להגיד את זה לרובן, ממש לא תעמוד על דם רעך לא להגיד לו את זה. אבל חוץ ממצבים מסוימים, למעשה כלל גדול צריך להיות, לא מדברים כנגד בגנות של אף יהודי. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים, קודם כל עם חברים, משפחה, זה ודאי וודאי, בוודאי וודאי שצריך לקיים את זה. גם יש עניין על כלל ישראל, לא לדבר בגנות של כלל ישראל. יש בחינה שלפעמים רוצים לחדד, להדגיש על דברים שנעשים שהם לא בסדר. יש מעשים שהם לא בסדר שלפעמים צריך לדבר עליהם. אבל תשימו לב, לדבר בגנות מעשים זה לא בהכרח לדבר בגנות האדם שעושה את המעשים. אנחנו יכולים ללמד הרבה זכות, בפרט בדור שלנו. אם נדבר על רוב עם ישראל, נקרא לזה ככה, עמך בית ישראל. לא מדבר על אנשים שנלחמים בכל כוחם, בתורה וכן הלאה. אנשים פשוטים, עמך בית ישראל. ידוע, החזון איש בהלכות שחיטה, הרב עובדיה ביביע עומר, הקומרנה בספר שנקרא אוצר החיים, ועוד הרבה
נותנים במפורש, יהודי שנולד היום בדור שלנו במשפחה שלא שומר תורה ומצוות, והאמת שיש דעות שגם אם נולד במשפחה של שומר תורה ומצוות זה, אבל מי שלא, ודאי שהוא נקרא תינוק שנשבע, עושה דברים לא בסדר, אז אנחנו לא מלמדים זכות על המעשים. אנחנו לא אומרים שלחלל שבת זה לא כל כך נורא. לא, זה כן נורא לחלל שבת, אך מי שמחלל את השבת הוא עצמו לא כל כך אשם בזה, אולי בכלל לא אשם בזה. אנחנו לא על כל פנים, העין טובה על רוב עם ישראל ודאי שצריך, ודאי שצריך עין טובה על רוב עם ישראל, ולהתפלל עליהם וללמד עליהם זכות, ובקש מהקדוש ברוך הוא תחזיר את עם ישראל בתשובה, ברחמים, לא בדינים וכן הלאה. על ה... יש, אנחנו לא צריכים כל כך להתעסק מזה, אבל לפעמים קורה, יש את הקיצונים שממש לוחמים בתורה. מה הלימוד זכות שם? באמת אנחנו לא יודעים, זה כמו שפעם הזכרתי את זה, שאלתי אחד מזקני ברסלב לפני 30 שנה בערך, שרבנו אמר ללמד זכות על רשע גמור, מה אנחנו עושים עם אנשים שהם לוחמים גדולים בתורה? איך הם מלמדים עליהם זכות? אז הוא אומר לי דבר מאוד יפה, הוא אומר, ללמד זכות על רשע גדול צריך להיות צדיק גדול. אנחנו אנשים פשוטים, אנחנו לומדים זכות על כלל עם ישראל. על מישהו לוחם מאוד גדול בתורה, הלימוד זכות, אנחנו צריכים להתפלל שכל נשמה יהודית וכל ניצוץ יהודי יזכה לחזור להגיע לקדושה. מכאן, נכון, יש מבחינה של גויים, יש מבחינה של טיפת הרבב, אנחנו לא צריכים להתעסק עם זה יותר מדי. אנחנו מתפללים, כל יהודי שיזכה לחזור בתשובה. ובאמת, יש שיחה של הרב לפני שבועיים, אז הרב אמר, אנחנו צריכים גם על הגויים שיחזרו בתשובה. אנחנו לא רוצים שהגויים ימותו. אין לנו עניין בזה. יש המלאק. המלאק מחות ימחה את זכר המלאק. זה כן, זה למחות את זכר המלאק. אבל שאר הגויים, אין גם עליהם, אין זה. אנחנו לא רוצים שיחריבו אותם, יהרגו אותם. צריך גם להתפלל על זה, כל מי שהוא לא עמלקי, שגם הם יחזרו בתשובה. ידוך העמים אלוהים, ידוך העמים כולם. ישמחו ורעננו לאומים. עד רבה, יש עניין גם לגלות להם. אבל זה יותר בדרך של תפילה. אבל עיקר העבודה שלנו זה, קודם כל, הלכות לשון הרע בין אדם לחברו. נקודה נוספת בעבודה של תיקון השנאת חינם, זה תיקון ההקפדה שבלב. צריך לאט לאט לגלות כמה הקפדות יש לנו בלב. זה, ובאמת, זה, אדם לפעמים, סיפר לי זה מישהו, אדם לפעמים קם בבוקר, אומר, ארבעה אנשים, הוא מבין שהוא לא, הוא לא יפעל שום דבר לבאר אותם מן העולם, אבל הוא, יש לו שאלה על הקדוש ברוך הוא, למה הם בכלל פה בכדור הארץ? הם רק הורסים, רק מחריבים. זה בבוקר שהוא קו. במשך היום זה יכול להתווסף עוד כמה שיחסים ל... אז זה לדעת. יש הקפדות בלב, בפנימיות של הלב, אדם מקפיד. זה שאף אחד לא ייבהל, זה לכולם. לכולם יש את ההקפדות האלה וטענות. כמו שסיפר לי, זה לפני כמה שנים, סיפר לי זה אברך. הוא אומר, היה לנו איזה, זה גם היה עם אדמור מפוריסוב, שדיבר על הנקודה של ההקפדות. אז בא אברך, ידיד שלי, הוא סיפר לי, אחרי שיעור של האדמור, אז הוא אמר, אתה יודע, יש איזה מישהו שמאוד מפריע לי בבית כנסת. הוא מתנהג לו בסדר בבית כנסת, מדבר וזה. הוא אומר, אני, בעקבות השיעור, פתאום גיליתי שיש לי בלב ממש בקשה לקדוש ברוך הוא, שיביט אותו, שלא, הוא לא זה. אז הוא סיפר את זה רק על האדמור. אז האדמור אמר לו, אתה יודע, באמת צריך לעיין בספרי הפוסקים אם יש דין ביטה על מי שמדבר בבית כנסת. זה לא בסדר לדבר בבית כנסת, זה נכון, אבל עוד לא הורגים בן אדם בגלל כזה דבר. ואתה רואה בן אדם שנמצא במצב הזה, מהי נקודת האמת? תתפלל עליו שיקבל דעת אמיתית, שידע את קדושת המקום, שירגיש את זה, שירגיש שלא לזה. העניין של ההקפדות זה גבורות שעוברים בתוך הנפש שלנו, והם עוברים בתוכנו משמיים. למה מעבירים את זה בתוכנו? כדי שאנחנו נמתק אותם. נמתק אותם, זה רבנו אומר, שאדם הופך כעס וחרון אף לרחמים, על ידי זה נמשך רוחו של משיח. זה לדעת שזו עבודה פנימית מאוד מאוד, זה, מאוד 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 חשובה. העבודה היא לא קלה, לא קל לא להקפיד. זה מאוד מאוד קשה לא להקפיד, בפרט שבן אדם עוד... הרבה פעמים אנחנו מקפידים על מישהו שלא עשה לנו שום דבר, אבל אם מישהו עשה לנו, זה בכלל כמה איחולי לב יש לנו לתיקון הכללי שלו.
האדם מעלה במחשבתו בלי לשים לב. 13 שיטות מיטה לבן אדם הזה, רק אם הוא צייר אותו אישית. 13 שיטות שיחיסו את זה, אני מכוון בחמש דקות הראשונות. אחר כך זה ממשיך, זה מתרבה. יש לזה פרט מוסיף והולך. הנקודה של ההקפדות זה נקודה שזה לדעת. זה נכנס לנו לתוך המחשבה, לתוך הלב, בלי שאנחנו שמים לב. בתוך היום אנחנו עוברים הרבה מאוד הקפדות, אנחנו לא שמים לב. כמה לעבוד על נקודת ההקפדה? ולדעת, אם זה לא שייך אלינו, אז סתם מקפידים על מישהו שמתנהג לא בסדר. אז מה כמו שפרי הארץ כותב בפרשת שופטים, אתה יודע מה התיקון שלו? אתה יודע מה שורש נשמתו? אתה יודע מה הוא צריך לעבור בעולם כדי להגיע לתיקון שלו? אולי נותנים לו מידות, אולי נותנים לו תאוות, אולי נותנים לו איזה דפוסי התנהגות, שאם היו שמים מישהו אחר, ככה פרי הארץ אומר, אם היו שמים מישהו אחר, היה עושה צדיק גמור, היו שמים אותו במקום שלו, היה עושה פי 100 עבירות ממנו. ככה לשון בפרי הארץ. אז זה לגבי שאנחנו רואים מצויות. לגבי שאנחנו נפגעים אישית, פה זה עבודה יותר קשה, כי כבר זה קרוב אלינו יותר, הנקודה הזאת, אבל תמיד צריך לזכור, השם אמר לו כלל. הכל זה שליחות של הקדוש ברוך הוא. הרבה פעמים זה בכלל לא בן אדם. יכול להיות, זה שיטת הרב ברלנד. יש בזה דעות בפוסקים, לא כולם מקבלים את השיטה הזאת. הרב אומר תמיד, אם מישהו מבזה אותך, ויש בזה איזושהי קביעות, תברר אם אתה יכול לקחת הלוואה בבנק כדי לשלם לו על זה, שימשיך, שיהיה לו עוד חיות, שיהיה לו עוד כוח. הפעם הרב אמר, שהוא דעתו להציע לבנקים לעשות משכנתה מיוחדת לאנשים שאדם יגיד, אני לוקח משכנתה לשלם למבזים אותי, למצערים אותי. בינתיים זה עוד לא יצא לפועל, המשכנתה הזאת, אבל הוא אומר תמיד, אם מישהו מצער אותך, תשלם לו על הנקודה הזאת. למה? הוא מביא אותך לתיקון הנצחי שלך. רק ודאי מאוד קשה לברר את זה בתוך המציאות, בתוך היום-יום, רק לדעת שיש עניין גדול מאוד לעבוד על הנקודה הזאת, ולזכור גם עוד דבר. יבוא יום, יבוא זמן, שלב, שאדם יראה איך כל מה שציירו אותו, הוא עשה לו טובה נצחית. ואז, אותו אחד שהוא שונא אותו, או מקפיד עליו, או כועס עליו, אם היינו מקבלים עכשיו את הדעת, מה היינו מרגישים כלפיו? בגילוי של הדעת העליון, מה היינו מרגיש עליו? אהבה. אהבה עצומה. הוא הביא אותי לחיי העולם הבא. אני צריך לעשות, לחבק אותו, לנשק אותו. ויש בזה הרבה, הרבה דרגות. אנחנו, בוודאי אנחנו עכשיו פה, בתוך מלחמה, בתוך התמודדות. אבל יש גמרא, פעם הזכרנו אותה, זו גמרא מעניינת. כתוב בסנהדרין, פרק חלק. הפרק, אלה שיש להם חלק לעולם הבא, ואלה שאין להם חלק לעולם הבא. אז הגמרא, זה בדף צדיק. 14 דפים, הגמרא מדברת על כל אלה שאין להם חלק לעולם הבא. אחיתופל, דואג האדומי, ירובעם בן נבט, אחאב, מנשה. מנשה זה מחלוקת, אבל באמת יש לו חלק לומר. יש לו, הוא ממונה להיכל של הבעלי תשובה בגן עדן, ככה כתוב בזוהר הקדוש. אבל הגמרא 14 דפים מדברת על כל אלה שאין חלק לומר הבא, מה הם עשו, כמה הם קלקלו, כמה יש. אחרי 14 דפים, דף קוף ד' עמוד ב' לקראת הסוף, כתוב בשורה אחת, זה שלוש שורות לפני הסוף, כתוב, ודורשי רשומות דרשו, כולם באים לעולם הבא. 14 דפים, הם לא באים לעולם הבא, אין להם חלק לעולם הבא. בסוף שורה אחת, כולם באים, דורשי רשומות רשום, כולם באים לעולם הבא. ואז הגמרא שואלת, איזה רשומות? רשומות זה הכוונה פסוקים, דורשי פסוקים. אז הגמרא נותנת דוגמה על דואג האדומי, שהגמרא, הדורשי רשומות דרשו, עלי אדום השליח נעלי, עלי פלשת יתרואי. אז הגמרא אומרת, מה דרשו בפסוק הזה? עלי אדום השליח נעלי, אדום זה דואג האדומי, אני אכניס אותו לגן עדן, מה זה השליח נעלי? אני אנעל אותו בגן עדן. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר, יהיה לו מעצר בית בגן עדן, לדואג האדומי, אכניס אותו לגן עדן. לא כתוב מתי, זה לא כתוב, אבל דואג האדומי, הקדוש ברוך הוא אומר, אני אנעל אותו בגן עדן. אמרת הגמרא, ומה יגיד הקדוש ברוך הוא למלאכי השרת, שישאלו אותו, ומה תגיד לדוד? איך הכנסת את האויב שלו לגן עדן? עכשיו, בפשטות זה נראה שכל הגמרא הזאת הולכת על זמן שיבוא משיח. כשיבוא משיח זה בערך 3,000 שנה. קצת פחות, 3,000 שנה מאז שדוד חי. מאז שדוד עזב את עולמנו, איפה הוא נמצא?
בהיכל כן ציפור, אז אי אפשר לראות אותו. גם צדיקים בעולם הבא לא יכולים לראות אותו. בפרקי רבי ישמעאל כתוב שרבי ישמעאל פעם ביקש ממלאך מתת לראות את דוד. והיה לו עלייה, הוא ביקש דוד. אז אמר לו, אתה לא יכול לראות אותו. אבל מה? כשהוא יעבור, אז אתה תראה את מה שעובר לפניו. זה כן אתה יכול לראות. אז הוא ראה שלפני שדוד עובר בעולם העליון, עובר, אז יש שבע ברקים שעוברים מסוף העולם ועד קצהו, כמעין כבוד, רק כמו שהם מודיעים, לפני שמלך בא, חצוצרות וכן הלאה, אז זה שבע ברקים. אז רבי ישמעאל, כהן גדול, יכל לראות את הברקים האלה. אחר כך כבר אסור היה לו לראות. זה אורות יותר מדי גדולים. אז 3,000 שנה דוד נמצא שמה, האם לדוד המלך יהיה קושייה אחרי 3,000 שנה במקום הזה לקדוש ברוך הוא למה יחסת את דואג האדומי לגן עדן? זה מה שיטריד את דוד המלך? בסדר, יש הנהגה כזאת, בסדר, זה העניין של הקדוש ברוך הוא. מה, הוא לא מבוטל לקדוש ברוך הוא דוד המלך? בהיכל כן ציפור, איפה שהוא נמצא? אז רואים אז הגמרא אומרת, שאלו מלאכי השרת, הקדוש ברוך הוא, מה תגיד לדוד? אז מה אמר להם? עלי פלשת יתרואי, עליי לעשותם רעים. מה זה עליי לעשותם רעים? יש מי שרצה להגיד שכל ההקפדה, אנחנו לא מקלמים את זה כתירוץ, את התירוץ הזה, הוא אומר שהמלאכים יחשבו שדוד מקפיד, אבל דוד באמת לא מקפיד. אבל באמת, בפשטות, ההבנה שמה, כן, שדוד המלך מקפיד, למה הכניס את דואג האדומי? שאנחנו מבינים שההקפדה של דוד זה לא ההקפדה שלנו בעולם הזה. זה לא עכשיו מישהו צייר אותנו. אבל יש איזו בחינה של הקפדה גם למעלה למעלה. והקדוש ברוך הוא לא אומר למלאכים, הוא לא יקפיד. הוא אומר, כן, הוא יקפיד, ועליי לעשותם רעים. מה זה הלשון הזאת, עליי לעשותם רעים? מה זה? מה הכוונה? זאת אומרת, באמת הגמרא הזאת היא מאוד עמוקה. גם בעולם למעלה, כל הזמן עולים. בזמן, בהיכלות וכן הלאה. עולים, יש עליות, זה לא זה. זה לא שמגיעים לגן עדן, זה קבוע שם. עולים מגן עדן תחתון לגן עדן עליון, אחר כך עוד ועוד ועוד, אין ספור עליות. הלילה סותם רעים, הכוונה, שיש מקום, למעלה למעלה, יש מקום שיתגלה לעתיד לבוא, ואז לא יש שום הקפדה, שום שנאה, לא על ההווה, לא על העבר, ובטח לא על ההווה ועל העתיד, של בין כל נשמות ישראל. זאת אומרת, לא יהיה יהודי אחד שיהיה לו איזושהי מיליונית שבמיליונית של הקפדה. למה? כולם יראו איך הכל היה מוכרח, איך הכל היה לטובה, והכל היה בעצם בשלימות ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אז הקדוש ברוך הוא אומר, אפילו לדוד אני אצטרך לגלות את הדבר הזה. זאת אומרת, יש כזאת מדרגה שלמה וכל כך גבוהה, שאפילו דוד המלך, מלכה משיחה, רגע רבית של המרכבה, גם הוא עדיין לא השיג את זה בשלמות. לא מצד חסרון של העבודה שלו. אי אפשר היה לגלות את זה. את המדרגה הזאת, אפילו דוד המלך, עד שאני לא יבוא ויעשה את השלמות הזאת, אפילו דוד המלך לא יכול לגלות את המדרגה הזאת. והלילה הסותם רעים, זאת אומרת, יש מקום שיש שלמות של אחדות ואהבה בין נשמות ישראל, ולא מכאן ואילך. גם נשיג איך כל מה שהיה, איך הכל היה בהשגחה האלוקית לטובתנו, והכל היה לטובה. ולא היה שום דבר רע בדבר הזה. להסביר את זה אנחנו לא יכולים. אם לדוד צריך לגלות את הדבר הזה, אז לא שאנחנו לא יכולים להבין את זה. רק אנחנו יודעים, זה מה שהגמרא מלמדת אותנו. יש מקום כזה עליון שיגלה אהבה ואחדות אינסופית בנשמות ישראל. אינסופית הכוונה שלא יהיה שום שיעור בהקפדה הזאת. זה הרבנו אומר, תלווה מהעתיד לבוא. מה זאת אומרת? עכשיו אתה מקפיד עליו, אתה לא רואה שום דרך ללמד עליו זכות. אז הרבנו אומר, תלווה. הרי אתה יודע, יש מקום שלעתיד לבוא לא תקפיד עליו ותבין אותו. תיקח הלוואה משם. זה בסדר, זה הלוואה מותרת. זה הלוואה, יש לזה יותר עסקה על ההלוואה הזאת, הכל בסדר, אתה תקבל ריבית על ההלוואה הזאת. ומה זה? תגיד, הרי יום אחד אני אבין שהכל היה לטובה. ובאמת, יש שלב שאני אחבק אותו, ואני אוהב אותו בשלמות. כך הלוואה מהמקום הזה, ותגיד, אתה יודע מה, אם יהיה כזה שלב, אז בוא אני לא, אז אני לא ארביץ לו עכשיו. אז זהו, אז אני אפסיק להרביץ לו עכשיו. אני קצת אשתדל לאהוב אותו, למרות שזה לא נראה לי שום סיבה מוצדקת לאהוב אותו, אבל יש שם למעלה,
מקום שאני כן אראה סיבה מוצדקת. משם לקחת את ההלוואה. והנקודה הזאת של ההקפדה היא כל כך יסודית, שרואים שהבחורים שהגיעו לירושלים, כמו שאמרנו קודם, הגיעו במסירות נפש, התחילו ביניהם מחלוקות. שהם היו גיבורים מאוד גדולים, היה להם גבורות עצומות, וברגע שהם לא עבדו, העיקר שם הם לא עבדו על נקודת ההקפדה אחד על השני, רואים איך הם הפכו להיות רוצחים בינם לבין עצמם. אחר כך זה כבר התפשט והכל מותר, כבר הרגו הריגות נוראיות בתוך ירושלים. זה התחיל מהנקודה הזאת שלא עבדו על נקודת ההקפדה. ברגע שהם לא עבדו על נקודת ההקפדה, מכאן הפכו להיות רוצחים. עוד נקודה שהיה להם, בגלל שהיה להם כוחות נפש מאוד גדולים, ברגע שהם הבינו משהו, אז הם צודקים בוודאי. וזה השתי נקודות. הם בוודאי צודקים, ולא עבדו לנקודת ההקפדה, התחילו להרוג אחד את השני. ממש באכזריות נוראית מה שנעשה בזה. אז זה שתי נקודות אמרנו, הנקודה של התיקון של השנאת חינם. קודם כל זה לדעת שהספר חפץ חיים, אפילו אם יש דעות כאלה, לא ביטלו את הספר חפץ חיים. ואני ביררתי את זה כמה מגדולי הדור, אמרו שזה לא אמיתי, לא ביטלו את הספר הזה. גם לדור שלנו יש הלכות לשון הרע. הנקודה השנייה זה לעבוד על נקודת ההקפדה, ובדרך שאדם רוצה ללכת מוליכים אותו. יש לנו הקפדות, אנחנו כן מקפידים, אנחנו כן כועסים, כן לא תמיד אוהבים מספיק אחד את השני, אבל לעבוד על זה. יסייעו לנו משמיים על הנקודות האלה. והנקודה הנוספת שהיא קשורה בעצם לנקודת הקפדה, לדעת, לא תמיד אנחנו צודקים. נכון שברוב המקרים אנחנו צודקים. ב-98%, אבל אולי עכשיו זה בדיוק ה-2% שאנחנו לא צודקים. אולי הדעה שלא צודקת. שאדם לא יהיה לו ביטחון עצמי, מה שאני חושב ומה שאני אומר זה ודאי נכון. זה תמיד לבדוק. לברר את זה בתפילה, בשיחות חברים, להתייעץ, להתלבט. לא תמיד ברור שמה שאני רואה זה נכון. ועכשיו, אז זה למעשה שתי נקודות, שתיים שהם שלוש. זה הלשון הרע, לעבוד על הנקודה של ההקפדה, והנקודה שלא בטוח אנחנו צודקים. אבל כל זה בעצם עומד על נקודה שבעצם הכל נגרע ממנה. חכמי הדור בזמן בית שני, בפרט בשני, זה לא בהכרח הדעה האמיתית המוחלטת. בתורה, זאת אומרת, אם אני אלמד, הבריונים אמרו, אם אני אלמד, אז היה גדול הדור, הנשיא, רבן יוחנן בן זכאי, אם אני אלמד איתו סוגיה, בבא קמה, שור שנגח את הפרה ונמצא וברא בצידה, ודאי שהוא יודע אותו ממני. שם משהו יגיד לי, אני אתבטל. אני שיהיה בשיעור גמרא, מה שרבן יוחנן בן זכאי ילמד אותי, ודאי שהוא צודק. אבל בענייני העולם, איך להילחם עם הרומאים, איך לשמור זה, לא תמיד הוא צודק. זה לא, זה, תראה, גם אני, הבירנים אמרו, אנחנו גם מבינים אותם, תראה, הם יושבים כל היום בישיבה, הם לומדים תורה, מה הם מבינים במלחמות עם הרומאים? הם עזבו את הדעת תורה. ברגע שהם עזבו את הדעת של גדולי הדור, באותו הדור, מכאן בעצם כל הבניין התמוטט. זה ממש נורא והיום. לפני זה, היה את הבחינה של מה שנקרא הצדוקים. כל העניין של הצדוקים זה היה בעצם למוטט, להחליש את האמונה בחכמים שבדור. ודרך התורה שבעל פה לא מדויקת, החכמים פיתחו השערות לפי הזמן, מי אמר שזה מהלכה למשה מסיני וכן הלאה. החלישו את ההתקשרות עם חכמי הדור, ברגע שהחלישו את ההתקשרות עם חכמי הדור, מכאן הכל התמוטט. ובאמת, גם חז"ל, גם בספר יוסיפון הוא כותב, אם היו מתבטלים לפני החורבן לחכמי הדור, לא היה חורבן. הרומאים לא רצו להחריב את ירושלים. הם לא כמו היוונים. היוונים זה היה שתי עמים ושתי מהלכים שונים לגמרי. היוונים רצו שכולם יהיו יוונים. זה המושג שנקרא מתייוונים. הרומאים, מהבחינה הזאת, הם היו יותר חיצוניים. הם קראו לעצמם ממלכת, שרת כל הממלכות. הם רצו שכל אומה תדע, אנחנו תחת מלכות רומי. עכשיו, ברגע שהאומה מקבלת, תניגו את עצמכם איך שאתם רוצים.
היו קיסרים רומאים שהיו מאוד אכזרים, אבל הרבה מהקיסרים הרומאים הם כיבדו את בית המקדש, הם לא רצו להחריב את בית המקדש, כמו נבוכדנצר. הוא לכתחילה לא רצה להחריב את בית המקדש, לא שאנחנו נשים רשפי בית עכשיו על נבוכדנצר או על טיטוס, לא איזה. רק צריך לדעת שאם הם היו שומעים לחכמי הדור, והחכמים ראו את זה, הם ידעו את זה, הם ידעו לקרוא את המפה מאוד נכון. תסכים שיהיה פה, הם רצו באיזה מגדל בירושלים שיהיה דגל רומאי, פעמיים בשנה לעלות מיסים לרומאים, עכשיו תנהלו את בית המקדש, תלמדו תורה, תנהלו את החיים שלכם מה שאתם רוצים. זה היה הבחינה של רומי. אבל ברגע שהבחורים לא שמעו לגדולי הדור, מפה בעצם נפרצו כל החומות ונגרם החורבן. אז בעצם תיקון, השנאת חינם, שהוא בעצם הסיבה העיקרית לחורבן, זה היה השלוש נקודות האלה שאמרנו. לשון הרע, ההקפדה ועזיבת חכמי התורה, הדרך של התורה. זה היה שלוש נקודות, וזה בעצם, כמו שאמרנו, זה הביא אותם למצב נורא מאוד. הם היו רוצחים שאי אפשר לתאר. בספר יוסיפון, לקראת סוף הספר, הוא כותב שמנו בירושלים למעלה ממיליון הרוגים שיהודים הרגו יהודים. זה שישית מהשואה. רק באזור ירושלים, יהודים הרגו יהודים. זה הנקודה של העבודה של העיר. הנקודה של בית המקדש, העבודה של בית המקדש זה הנקודה של העבודה הפנימית. זה הפנימיות של כל העבודה. זה כנגד קודש הקודשים, כנגד אבן השתייה. אבן השתייה, החז"ל אומרים, ממנה הושתת העולם. כמו שבפיזי, בגיאוגרפי, בגשמי, יש נקודה שממנה שורש כל כדור הארץ, כל ההשפעות של כדור הארץ, כך יש גם ברוחניות וגם בנפש האדם. הזכרנו את זה הרבה פעמים, את הנקודה הזאת, ששורש הנפש, הנקודה הפנימית ביותר בנפש האדם, זה הבחינה שלא נברא אדם אלא להתענג. וכולנו בעצם מחפשים תענוגים. זה בהכרח. האדם נברא לשם קבלת התענוג. שורש הרוחני של זה, בתיקון, למה זה הנקודה הכי פנימית? כי הקדוש ברוך הוא ברא את העולם כדי להיטיב. ומהי ההטבה שהוא יכול להטיב לנו? ההטבה זה שהוא נותן לנו את התענוג, את האור שלו, את החיות שלו, את השמחה שלו ואת התענוג הרוחני. לכן זה שורש הבריאה, כי שורש הבריאה זה ההטבה שהקדוש ברוך הוא רצה להיטיב איתנו. ומכיוון שכדי ליצור מציאות של הטבה, הוא ברא בתוכנו מציאות של חסרון. זה כמו שאנחנו אומרים, בורא נפשות רבות וחסרונן. זאת אומרת, עיקר התענוג הוא בעצם מהחסרון ומהשלמת החסרון. יתרון האור מן החושך. העיקר, מתי האדם, כמו שהבעל הסולם שואל, מה התבלין הכי טוב באוכל? מכל התבלינים שיש בעולם. איזה תבלין? מה? תירוץ אחד. מה? רב. נכון. זה התבלין הכי טוב, זה יותר ממלח, יותר מהכל. כשאדם רעב, בפרט אם הוא רעב מאוד, הוא יתענג מהאכילה, הוא יכול להגיע עד אינסוף מהתענוג. אז אם נתבונן בזה כמשל לרוחניות, החסרון הוא סיבת התענוג. בעל הסולם מסביר שיש כזה בחינה של חסרון, שהנשמות בעולם הזה חסרות מהאור של השם. אז בעולם הזה ודאי, בעולם הזה ודאי שאנחנו, כל ההשתוקקות שלנו זה רק לקבל בתור, להרגיש בלב, להשיג במוח את האור של השם. אין תענוג יותר גדול מזה. אבל מה ההבדל בין החסרון הרוחני לחסרון הגשמי לרעב? כשאדם רעב, ברגע שהוא מקבל את האוכל, זהו, זה פה בעולם הזה יש מצב כזה. אז הוא אומר דבר נפלא, הוא אומר, החסרון שאדם חווה בעולם הזה זה בנייה נצחית. מה גם, הוא כל הזמן יתחדש, ובכל עולם זה יתחדש החסרון הזה, ובכל עולם יהיה בעצם תענוג חדש לפי ערך העולם ולפי ערך החסרון. זאת אומרת, כשאנחנו בונים עכשיו חסרון, אדם עכשיו מרגיש געגוע לשם, אומר לקדוש ברוך הוא, אני רוצה אותך, אני מתגעגע אליך. החסרון הזה והדיבור הזה, זה בעצם שייך לנצח, זה לא שייך רק לעולם הזה. מה הכוונה? אחר כך נעלה לעולם היצירה. אז החסרון הזה שהרגשנו פה יעלה איתנו לעולם היצירה,
בעולם היצירה נרגיש געגוע ומיד יהיה תענוג שימלא אותו. אחר כך נעלה לעולם הבריאה, החסרון הזה שפה יעלה איתנו לעולם הבריאה, ואז נרגיש חסרון בעולם הבריאה, ואז נקבל את התענוג של עולם הבריאה, וכן הלאה. עד כמה זמן זה ילך איתנו אי אפשר להבין את זה, אבל לנצח. זה המושגים שאנחנו כבר לא יכולים להבין את זה, שזה לעולם לא ייגמר הדבר הזה, הבחינה הזאת. אז זה שורש, זה שורש למעשה, שורש הנשמה של האדם, שהיא משתוקקת כל הזמן לתענוג, שבמושג תענות יש חיות, שמחה, עושר וכן הלאה. אם הקדוש ברוך הוא בורא אותנו בעולם הזה רק עם החסרון, ורק הוא יכול למלא לנו את החסרון, לא היינו מפסיקים זה לעבוד אותו, היינו הצדיקים הכי גדולים, היינו עובדים אותו יום ולילה. בשביל הבחירה, בשביל הבחירה, הקדוש ברוך הוא ברא הדבר שנקרא מרכבת הטומאה. זה לעומת זה עשה אלוקים. מה זה המרכבת הטומאה? מרכבת הטומאה זאת אומרת שיש בריאה, זה הסמך מן וקד דילי, בפרט הבת זוג שלו, למד יוד שכתוב בספרים הקדושים שהיא יותר חזקה ממנו, הרבה יותר חזקה מהסמך מן בעצמו, בכוח הפיתוי, זה הסמך מן והלמד יוד, והם מפתים אותנו. עכשיו, מהו הפיתוי בעצם? הפיתוי זה עובד על נקודת התענוג, שהם טוענים, הם טוענים, גם לנו יש חיות ותענוג לתת לך. ואם האדם אומר, מה אתם מדברים שטויות? אין עוד מלבדו. אני אומר, בסדר, אתה טוען טענה כזאת, בוא אליי, בוא לשטח שלי, לאירוע, אני מארגן אירועים. זה בחינם, זה דוגמה, זה רק תראה, תבדוק אתה בעצמך אם אני צודק או לא צודק, אם זה אמת או לא אמת. בוא אליי לאזור שלי ותבדוק, יש, אני מארגן אירוע. בזה, יש הסעות בחינם, אפשר להגיע לאירוע. יש שם באירוע הזה, יהיה הזדמנויות לחוות את התענוג שלי. ואתה תחליט אחר כך, תהיה אדם בוגר, מיושב בדעתך, אל תחליט דעות קדומות בלי שאתה בודק מראש. בוא לאירוע שלי ותבדוק את הזה. יש עכשיו איזה מסיבת טבע באיזשהו מקום. בוא תראה שם עם החומרים והמוזיקה. תגיד, אם אתה לא, אין פה הערת גן עדן או יש פה הערת גן עדן. אם לא היה את זה, לא היה בחירה בעצם. תמיד היינו עובדים אותו, עובדים את הקדוש ברוך הוא. אז לכן הקדוש ברוך הוא ברא את כל הקומה הזאת, וזה בעצם הפנימיות של הגלות. מהי פנימיות הגלות? שיש באדם, בתוך האדם יש בעצם רצון, השתוקקות, לקבל את החיות ואת התענוג מהצד השני. זה בעצם השורש של, זה העומק של המושג שחזל אומרים שתי רשויות. מה זה שתי רשויות? היצר הרע, תלוי מי הוא מדבר, אבל בדרך כלל אדם, רוב, ברוך השם, אנחנו מאמינים בני מאמינים, יהודי הוא מאמין. אז יהודי, אפילו אם הוא קצת רחוק וזה, אבל הוא מאמין שיש בורא לעולם. היצר הרע לא צריך לבוא לטעון לפניו, אין בורא לעולם. הוא אומר, יש בורא לעולם, אתה צודק. אני גם, יש לו גם חיות לתת לך, יש לו גם תענוג, יש לו גם גן עדן. אבל, תדע לך, גם לי יש גן עדן, גם לי יש חיות, גם לי יש תענוג. ואני אגיד לך משהו, התנאים אצלי הרבה יותר קלים. לך תנסה לקבל חיות מצד הקדושה, ותראה כמה אתה יכול להשיג, ובוא אליי, ותראה כמה בקלות. אני הוא אומר, בתורה זין חלק שני כתוב כי מרחמה מנהגם. הוא אומר, אני מנהג אתכם ברחמים, אני לא רוצה להקשות עליכם. עכשיו, כמה חוצפה יש לו? זה כבר תלוי כמה האדם מקשיב לו. יש לו חוצפה גדולה. הרי דור ההפלגה, הפלגה, הנמרוד, רבנו אומר, הוא היה פילוסוף מאוד גדול, הוא לא היה אדם טיפש נמרוד. לנמרוד היה תיאוריה שלמה, היה לו העולם שלם של חוכמות, סברות, רעיונות, והוא לא כפר בקדוש ברוך הוא, נמרוד. לכן הוא גם לא נקרא כופר. מה הוא נקרא? מורד. הוא מורד בקדוש ברוך הוא, הוא לא כופר בקדוש ברוך הוא. כתוב במדרש רבה שמגדל בבל היה מאוד גבוה, לפי הדעה במדרש היה קרוב ל-8 קילומטר, מה שהבניין הכי גבוה בעולם היום זה בדיוק עשירית ממנו. אז זה היה בערך 8 קילומטר, אבל על ראש המגדל היה דמות של לוחם עם חרב בידו. דמות של חרב בידו. אז אחד ממפרשי המדרש, היפה תואר,
אומר, ומה, כאלה שוטים היו? מה, שמו שם הלוחם שילחם עם הקדוש ברוך הוא? מה זה הטיפשות הזאת? אז הוא אומר, לא, היה להם כוונות מיוחדות בלוחם עם אחרת. הם רצו, הם בעצם מסרו מסר לקדוש ברוך הוא. השמיים, שמיים לשם, הארץ נתן לבני אדם. בוא נעשה סדר. אל תתערב לנו מה שקורה בארץ, ואנחנו לא נתערב לך מה שקורה בשמיים. אתה תניג את השמיים, אל תתערב לנו פה איזה... הם עדיין פחדו מהמבול. זה היה 250 שנה אחרי המבול. זה היה ראשים וחזק בעולם העניין של המבול. הם רצו להגיע להסכמה. אל תתערב בעניין שלנו. השאל רבנו הרי הקדוש, אם אתם מאמינים בקדוש ברוך הוא, הם ידעו שמות קדושים, הם ידעו להפעיל מלאכים דור ההפלגה. אז אומר, אם הם, יש להם כזאת אמונה, למה בעצם, או מה הניע אתכם לבוא למרד, להגיד על הקדוש ברוך הוא, אל תתערב בעניין שלנו, ואנחנו נתערב בעניין שלך. אומר רבנו הרי הקדוש, כי הם לא רצו לעבוד על הנקודה הפנימית של התענוג. כך כתוב בשאר הפסוקים. לא רצו שהקדוש ברוך הוא יתערב להם בענייני התענוג. תן לנו את התענוגים שלנו, אנחנו גם לא צריכים אותך. היה להם גם סברות למה הם לא צריכים את הקדוש ברוך הוא, מי יקיים את העולם, היה להם סברות בזה. הם היו מקובלים גדולים. יש השפעה שנקראת מחיצוניות הבריאה, והם אומרים, אנחנו נסתדר טוב, אל תתערב לנו. המלחמה בעצם זה פה על נקודת התענוג הפנימית. כי ודאי ששורש שמניע אותנו, מה שמניע אותנו זה נקודת התענוג. זה הכוח המניע. את כל הנשמות, את כל הבריאה, הנקודה הזאת. והמלחמה פה היא, פה זה בעצם עוצמתית מאוד, הנקודה הזאת, הנקודה של התענוג, שמחטא אדם הראשון יש לנו רצון פנימי, מאוד מאוד עמוק, והכל זה בבחינת, נגרם בחטא אדם הראשון, בכל הנשמות, שאנחנו רוצים תענוג גם מהרשות האחרת. לא מוכנים לוותר על התענוג הזה. ואז פה אנחנו במלחמה. אחד הביטויים של לחפש תענוג במקום אחר זה ממון, כמובן זה בדור שלנו, והתאווה הידועה. זה שתי בחינות מאוד עוצמתיות. אפשר לראות, ידוע שתאווה הידועה יש לכל האומות, אבל מי אצלהם זה שיגון מיוחד בתאווה הידועה? זה, הכוונה עם הזיות יש להם שם, ה-70 בתולות שמחכות להם בגן עדן, זה הישמעאלים. העניין של ממון, אז זה כתוב, חז"ל אומרים, שהקדוש ברוך הוא שאל אותם, אתם רוצים את התורה? שמעו שכתוב, לא תגזול, לא תגנוב, לא הסכימו. למה? כי שתי דברים יש להם. התאוות ממון והתאווה הידועה מאוד חזקה. מכיוון שאנחנו שמה, הנקודה של התענוג שלנו שבויה בנקודה של הממון בנקודה של התאווה הידועה, לכן האבן השתייה היא נמצאת בידי הישמעאלים, זה במסגד שלהם. זאת אומרת, הסיבה, כל מה שקורה בעולם זה ללמד אותנו על מה שקורה בתוכנו, לכן זה הם שולטים על הדבר הזה. זה בהר הבית? זה בהר הבית. זה במסגד שלהם. האבן השתייה זה בתוך המסגד שלהם. כן. בפת הסלע. עכשיו, פה העבודה הזאת, בעבודה של בירור התענוג, בכלל ובפרט בדור שלנו, היא עבודה מאוד מאוד קשה. מדוע? כי הקדוש ברוך הוא, זה המושג של העקביים. להרגיש את התענוג האלוקי מאוד קשה. להרגיש את התענוג שלהם זה גלישה מהירה. לכן היום יש מכשירים שמורידים את זה משלושת רבעי שנייה לכל האתרים. הם רוצים להגיע לאלפית השנייה. שתוך אלפית השנייה אתה תחשוב ואתה כבר תהיה שם. זה העניין של זה, להתחבר עם נקודת התענוג של הצד השני. ובאמת ההנהגה של הדור שלנו זה שהקדוש ברוך הוא קודם כל רוב הדור, כל אחד בבחינה שלו, הוריד אותנו קודם כל לחוות את הנקודת התענוג שלהם. אחרי שנים שכל אחד עבר מסעות באתרים, בכל האתרים, שאדם עבר מסעות בכל אחד במקומות שלו, פתאום הקדוש ברוך הוא אמר, גילה לו, יש בורא לעולם. פתאום הוא התחיל להרגיש, להבין, לחוות, להתחבר. עכשיו, מה זה גורם בעצם? זה גורם שההתקשרות
אם נקודת התענוג של של הצד השני היא מאוד חזקה, ומצד שני מאוד קשה להתקשר עם נקודת התענוג האלוקית, כי כמה שיש התקשרות פה אז קשה להתחבר פה. כמובן זה כל אחד יש לו את הנקודה שלו, את המהלך שלו, אבל לכל אחד יש נקודה ששם הוא חסר עונים, חסר עונים בלהיפרד מנקודת העונג של של היצר הרע ולהתחבר עם נקודת העונג שבקדושה. חייב להיות שלכל אחד יש נקודה שהוא חסר עונים, מהגדול ביותר עד הקטן ביותר. ואז אם האדם הוא חסר עונים, אז מה אנחנו יכולים לעשות במקום שאנחנו חסרי עונים? לכתחילה אומרים לנו, בעל התניא כותב ועוד ספרים, שיש מצב שאדם חסר עונים. אז אם אנחנו חסרי עונים, אז מה אנחנו יכולים לעשות? אתה אומר לי, אתה בא ואתה אומר לי, פה אתה חסר עונים, אתה לא יכול להשתחרר מזה. אז אם ככה, אז אין לי עבודה. אם לכתחילה אתה מגדיר שאני חסר עונים, אין לי עבודה. אבל באמת יש פה עיקר העבודה. עיקר העבודה זה דווקא במקום שאדם חסר עונים. והעבודה שמה זה דבר ראשון, לא לכעוס על הקדוש ברוך הוא, למה הבאת אותי למקום שאני חסר עונים. הנקודה השנייה זה להאמין שהקדוש ברוך הוא לא חסר עונים. אני חסר עונים, הוא לא חסר עונים. ואם הוא לא חסר עונים, אז מה אני צריך לעשות? לא להתייאש ולבקש ממנו. זה העבודה של החוסר עונים. כשאדם רואה שמשמיים מסובבים מציאויות שבהם הוא חסר עונים, זה לא להתייאש מהצעקה, מהתפילה, מהמחאה, מהרצונות, ואפילו יעבור מה שיעבור. עוד פעם לא מצליחים, ועוד פעם לא מצליחים, כבר אדם כבר ספר, מישהו ספר, הוא אמר לי, כבר עשיתי 1,500, בשלושה חודשים האחרונים, 1,500 ויים, שאני חסר עונים, וזה עניין. בסדר, יש כזה מצב, זה מציאות בדור שלנו, ואף על פי כן, רבי נתן כותב בתפילה שאחרי התיקון הכללי, ואף על פי כן, עדיין יש לי תקווה. ללכת כל הזמן מהנקודה הזאת. אני לא יכול לצאת מהמקום הזה, אני לא יכול להשתחרר מהמקום הזה, אבל להאמין שהקדוש ברוך הוא יכול. שיש תורה בליקוטי סמך מהם, שכתוב בתורה הזאת, פעם מישהו יקריא לי את התורה הזאת, הוא עצמו יקריא לי את התורה הזאת. אמר לי, יש דברים שאפילו הקדוש ברוך הוא כבר לא יכול. לא שהוא לא כל יכול, הוא הסביר לי, הוא כל יכול. אבל יש אבונות מסוימים שכבר הקדוש ברוך הוא כבר, לפי ההנהגה שהוא מנהיג, הוא כבר לא יכול לעזור לך. ואז הוא הסביר לי איך אני שם, איך אני נמצא בנקודה הזאת. היה לה סברות מאוד מעניינות, איך הוא בא אליי עם סברות מאוד מעניינות בנקודה הזאת. אז מזל פשוט באותו רגע הלכתי, לא הבנתי למה אני סותר אותו, אבל נזכרתי שרבנו אמר אין שום יוש בעולם כלל, אמרתי לו, שמע, אני לא יודע. זה ויכוח בינך לבין רבי נחמן מברסלב, זה לא קשור אליי. רבי נחמן אמר שאין שום יוש בעולם, אני הולך עם הנקודה הזאת, שאין שום יוש בעולם כלל. אז מעבירים אותנו את הבחינה הזאת. עכשיו, הנקודה של החוסר עונים, זה לדעת שיש לה תיקון מאוד מאוד גבוה, לנקודה של החוסר עונים. כי יש בחינה. שמשיח יבוא, ואז יוסר המסך, כמו שהמדרש אומר, כמו שיוסף פתאום אמר להם, אני יוסף אחיכם, עוד אבי חי. אז יהיה כזאת בחינה, אנחנו לא יודעים איך זה יהיה. כנראה לא דרך המדיה, לא צריך את התקשורת, כנראה בשמיים, ייפתחו שמיים, נראה מראות אלוקים, אבל הקדוש ברוך הוא יגיד, אני השם אלוקיכם. ואז אנחנו צריכים להכין את עצמנו לקראת איזושהי השגה חדשה. בחינה בתוך כל ה... יהיה הרבה גילויים. ההשגה החדשה תהיה שאנחנו נראה איך כל המציאות שלנו, וכל הבריאה, וכל ההיסטוריה, וכל הגלגולים, הכל היה מתנת חינם. עכשיו, אם אדם, החוסר עונים בעצם מכין אותנו לקראת הגילוי הזה, עד כמה הכל זה מתנת חינם. אם תשאלו לי, הכל מתנת חינם, איך מגיע השכר? זה קושייה, ויתרצו לנו גם את הקושייה הזאת. שיהיה את הגילוי הזה, גם יהיה תירוץ לקושייה הזאת, למה כן מגיע לנו שכר. אולי שלא התאבדנו, לא לקחנו כדורים בדרך, או לפחות לא הרבה כדורים, לא משנה, זה כל אחד כבר לפי בחינתו. אבל יש בחינה בגילוי, שזה הכל מתנת חינם. וכדי להתכונן לזה, מביאים אותנו למצב של החוסר עונים. שמעתי מאחד הרבנים בדור, אני לא יודע מי אמר את זה, כי אמרו לי בשמו, אבל לא אמרו לי את השם שלו. שהוא אמר, עכשיו יש הרבה מרד, עכשיו מתעורר הרבה מרד במלכות של השם, בהנהגה של הקדוש ברוך הוא.
אז לפי חז"ל יוצא שחלק מאלה, נשמות יהודיות, גם הם יזכו לקבל פני משיח. אבל איזה הכנה יש להם לקבל פני משיח? הם יראו שלא מגיע להם שום דבר. שום דבר, לא מגיע להם שום דבר. והקדוש ברוך הוא יגיד להם, גם אתם בגאולה וגם אתכם אני אוהב. יהיה להם כזאת בושה, שיתגלה להם הדבר הזה, יהיה להם כזאת בושה, שהבושה הזאת תהיה הכנה לקבל פני משיח. זה מה שבזה, הקדוש ברוך הוא תן להם לברות בו, ואחרי שפתאום יתחילו להבין, לראות את האמת, לא יודעים איך זה עוד יהיה. עד הבוקר נדע כבר, זה השם. אבל אז פתאום הקדוש ברוך הוא יגיד להם, גם אתכם אני אוהב. הם לא הבינו, מאיפה זה בא? איך יכול להיות שאתה אוהב? אני כל החיים שלי רק אספתי אבנים בבית, יצאתי לרפסת, זרקתי למעלה, לשמיים, זרקתי נגדך אבנים. כלומר, רק מרדתי בך, רק כל הזמן הייתי נגדך, איך אתה אוהב אותי? יש אצל הקדוש ברוך הוא גם כזה בחינה של אהבה. אי אפשר להבין את זה היום, את הבחינה הזאת. אבל לפני הגאולה, הכל מתעורר. כל ההפגנות, כל הזה, זה כי איהו לא חזי למזלי חזי לי. באמת מה הפנימיות של כל המאה של זה? הם אומרים לקדוש ברוך הוא, לא רוצים שזה, אנחנו לא רוצים שתתגלה במלכות. יש שתי רשויות, אנחנו בוחרים ברשות השנייה, סמך מהם וקדילה, אנחנו רוצים שהוא ינהיג את העולם, אנחנו לא רוצים שאתה תנהיג את העולם. אז הגמרא במסכת עבודה זרה שואלת, מה הקדוש ברוך הוא עושה? הם באים, עכשיו, הם מפתחים טכנולוגיה, וכל הזמן זה יותר ויותר, אז הם חושבים שאם הם יפתחו טכנולוגיה, הם יכולים לעשות משהו נגד הקדוש ברוך הוא. זה, אז הגמרא שואלת, מה הקדוש ברוך הוא עושה בזמן הזה? אז אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא צוחק. מה זה, אתם המצאתם טילים, המצאתם כל מיני שיטות טכנולוגיות, עכשיו הם זה, מישהו סיפר לי כמה ימים, מקפיאים גופות, אולי הם יקום, אתה יודע כמה הם רוצים לקום בתחיית המתים, הם מקפיאים גופות, יש עוד כל מיני זה, יש עוד מיני, כל מיני רעיונות ושיטות, אבל ברוך השם, זה המתנה הכי גדולה שהקדוש ברוך הוא אמר, אתה לא צריך להתעסק בכל זה, פשוט תתפלל 18. תגיד, תיגעו לכללי, תבואו להתבודד, תדבר איתי. אני כבר אסדר לך את כל הטכנולוגיות האלה. אז במקום להמציא שיטות, איך מתעוררים, צריך להגיד כמה דברים הזויים, מחברים ראש למחשב וזה, להמשיך לו חיות דרך המחשב, רעיונות זה. תגיד תיקון הכללי, אתה כול לתחיית אמיתי, אתה לא צריך לזה, אתה לא צריך להיות כזה משוכלל מבחינה הזאת. אז צריכים הכרת הטוב לקדוש ברוך הוא שזיכה אותנו בכזה שיגעונות להאמין בו בפשטות ותמימות. זה המתנה הכי גדולה שאדם יכול לקבל, שהוא יודע את הדבר הזה. בדרך אגב, יש שיחה שרבנו אומר שעל כל החוכמות בשעיה, אז הוא דיבר על דורו. הוא אמר, אם מת היה קם לתחייה, פתאום היו רואים כמה שזה חוכה והתלול לכל הרעיונות האלה. זה היה. פתאום היה אומר, מגלה את הכל. אז ככה זה גם בתקופה שלנו. אז צריך לדעת שיש עכשיו מלחמה מאוד גדולה על הנקודה של הפנימיות. ככל שמתקרבים לגאולה, זה המלחמה על הנקודה של הפנימיות, זה לבחור. להגיד לקדוש ברוך הוא, אני בוחר בעונג שלך, לא בעונג שלו. וצריך להתפלל את זה ולהגיד את זה. כי היצרה לא מפסיק זה. היום סיפר לי מישהו, אומר, ברוך השם, יהודי שמשתדל לשמור עיניי, הוא אומר, אני הולך בירושלים, בשכונת הבוחרים. אני הולך ברחוב, אומר, אני רואה תמונה הכי לא צנועה שיכול להיות בעולם. הוא מוריד את העיניים כדי לשמור את העיניים. אומר, על הרצפה היה זה. על הרצפה היה תמונה לא צנועה. מה הנקודה? הוא מתקיף מכל הכיוונים, בואו תדעו, יש לי חיות, יש לי עליית, גם יש כוונות וייחודים, כנגד הכוונות וייחודים שעולים לעולמות, ארבעה שנכנסו לפרדס, יש גם כן זה, יש חומר שעולים לעולם היצירה, יש חומר יותר משוכלל עולים לעולם הבריאה, אומרים שיש חומרים היום שעולים כבר ישר להצילות, האדם לוקח אותם. אז הוא מפתה אותנו בכל מיני דרכים, ולדעת שיש פה ניסיון מאוד גדול של פיתוי, והעבודה שלנו זה לגלות את דעתנו לפני הקדוש ברוך הוא, בעולם אנחנו רוצים את העונג שלך, לא רוצים עונג אחר, לא רוצים שיתערבב בזה עונג זר.
הרמדבלי כותב, ויש שלב שהקדוש ברוך הוא יגלה לכל האדם שגם כל העונג שכרגע הוא באיסור הוא גם כשייך לקדושה, כי זה, כי נקודת הקליפה זה לא העונג, זה המדמה שנמצא על זה. אבל בסופו של דבר הקדוש ברוך הוא מבטיח, גם מה שאתם חושבים שאתם אולי מפסידים בעולם הזה, גם זה אתם תקבלו בקדושה, בשלמות בקדושה. אז זה בחירה בנקודת העונג, זה נקרא תיקון הקודש הקודשים, הנקודה הזאת. נגיד זה סיום שלא נעריך. זה היה גם סוד החטאות שהיו בבית המקדש, הזעות דמים של החטאות, שהיו מזים את הדמים של קורבן חטאת, קורבן חטאת חיצונית, אז היו מזים בארבע, הכהן היה הולך על הסובב של המזבח בקרן דרומית מזרחית, מזרחית צפונית וכן הלאה. למה, מה זה הנקודה של לתת את הדמים? זה היה דם של בהמה, זה הנפש הבהמית, זה החיפוש של נקודת העונג בקליפה. בבית המקדש הוא היה מעלה את זה על המזבח. העלייה על המזבח זה להעלות את נקודת הנפש הבהמית לנפש האלוקית. אבל ידוע שכל הקורבנות היו נעשים במזבח החיצון, חוץ מחמש קורבנות, חמש חטאות שהם היו נכנסים להיכל, זה נקרא הקודש, ושתיים מהם זה בקודש הקודשים. מה זה השתיים שבקודשים? פר וסיר של יום כיפורים, כמו שאומרים במשניות של בבוקר, זהו מקומם. פר וסיר של יום כיפורים, מזים אותם על בין הבדים, על לא על הפרוכת, על הפרוכת זה בחוץ, בין הבדים זה בתוך קודש הקודשים. איזה קורבן נכנס לקודש הקודשים? אדם שלא נכנס לקודש הקודשים. איזה קורבן? חטאת, עולה, שלמים, תודה, לא נכנס לקודש הקודשים. מה שיחס לקודש הקודשים זה רק שתי החטאות של יום הכיפורים, הם נכנסים. מה זה? זאת אומרת שבפנימיות כל החטאות וכל הנפש הבהמית, זה בעצם השורש והמקור שלהם זה בעונג האלוקי, זה סוד הגאולה. לכן יום כיפורים זה בחינת האלף השביעית. אז לדעת שבאמת מה שאנחנו רוצים, מה שאנחנו באמת מחפשים, זה אך ורק את התענוג האלוקי, וזה צריך לגלות את זה לקדוש ברוך הוא, להגיד. ואם אדם מרגיש שפתאום הוא הביאו איזה הוגה משוויץ או מאוסטריה, אני לא זוכר, איזה קונדיטוריה, ואמרו לי שכל מי שטעם מההוגה הזאת, אחרי זה הוא עוצם את העיניים והוא רואה הוגות מרחפות בזה, הוא פתאום רואה הוגות מרחפות באוויר, יש כזה דבר. זה נקודת העונג של הנפש הבהמית. אז כשאדם מבחין את זה בתוכו, שיש לו את התעוררות לזה בתוכו, ברגע שהוא יכול מיד לעשות איזו שיחה עם הקדוש ברוך הוא, בורא עולם, אני רוצה את העונג שלך, אני לא רוצה את העונג האחר. והבקשה והמחאה וההשתדלות על זה, זה למעשה בירור של הקודש הקודשים. זה נקרא הדם של החטאות, ודי כיום הכיפורים שהוא כנגד אלף שביעית, שהוא בסופו של דבר נכנס לתוך הקודש הקודשים, זה להעלות את כל התענוגים אל הנקודה האלוקית. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.